שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של פודקאסט על המכות הפודקאסט היחיד בארץ שמדבר ברצינות על מכות בכאילו וגם האולפן היחיד בנגב שבו לא מפעילים מזגן למרות שחם רצח כי וואלה חרא להוריד את זה אחר כך בעריכה שלום שרון גרצינשטיין מה קורה. אהה שבע חצי האמת יש מזגן. אני לא בך בעבד. לא אכפת לך מהעורך. ברור מה אתה נורמלי בחום הזה לכבות את המזגן. תערוך תערוך עוד שעה הכל בסדר. אז כן היה לנו אחלה שבוע בהאבקות ואנחנו עוד בדרך לקראת אחלה שבוע אנחנו מקליטים ביום איחור ממה שאתם רגילים זה קורה לנו לפעמים על מה לעשות אילוצים אנחנו עדיין נדבר כמובן על הכל יש גם את nxt take over in your house להתכונן אליו אז גם נעשה את זה למרות ששוב כמו בנוהל של pvv של AW אתם תשמעו את זה רק אחרי. שתכלס ה-pvv יצא. אז זה קצת מצחיק, לא, לא רע, אנחנו נעשה את זה מהר, תקבלו את זה יותר מזמן מזמנכם. זהו, נתחיל. אתה מוכן, שאולי? חמש דקות אין לי לחזור אליך. אני ספיר אברהמי, יאללה מכות! טוב, אז כמו שאמרתי. בסדר גמור, כן. מה אמרת? <laughs> כמו, ש... כמו שאמרתי, אחלה שבוע, אחלה שבוע היה ברסטינג. למה, מה שאתה... היה? אתה דפקת אותנו ולא יכולנו להקליט עליו אתמול, אנחנו נקליט עליו היום, אין מה לעשות. למה <laughs> אתה, אתה מפיל את האחריות <laughs> עליי? לא הבנתי, באיזה קטע? אתה מפיל עלי תאריכה, <laughs> אני מפיל עליך את האחריות, <laughs> ככה זה עובד. אוקיי, בסדר. זה עוד דינמיקה. <laughs> <laughs> טוב, אז בואו נתחיל באמת עם ההתחלה. שירו שכבר קרתה די מזמן אבל אנחנו אין, אין מה לעשות אתם פה בשביל לשמוע אותנו מדברים על זה. אז כן אז רולינס ונתיניו חגגו פרישה <laughs> לא, לאיש הקטן הכי גדול ב wwe אורן סוואגל וגם ריימסטיריו. כן ורולינס אמר וכנראה עשה את זה שהוא רוצה להיות זה שמכניס את ריימסטיריו לאחד התהילה. ושוב זה מאוד מאוד בדרך לפי הפציעה הקייפה בית שקרתה שם. פציעת עין מאוד מאוד קשה שגם לראות אותה בהילוך חוזר עדיין לא כל כך פשוט. שזה משהו שצריך לתת להם קרדיט כי הם לא עושים את זה הרבה. <אח> כן אז בהמשך הערב, זה לא היה באותו זמן, זה היה בהמשך הערב טיפה ברו, דומיניק שהוא הבן של רייסטריו אמר לרולינס שיחכה ואיים עליו שעין תחת עין. עכשיו דומיניק התחיל להתאבק? זה מה שאתה רואה שקורה עכשיו? או שהוא רק יתקוף אותו או שרק יעשה איזה משהו או ש... איך זה עובד? אתה לא יכול להגיד שהוא רק יתקוף אותו והוא לא יתאבק. זהו, דומיניק נכנס, ממשיך את המורשת. דומיניק מיסטיריו. זהו, ככה בקלות, שרלוט פלר, הבת של ריק פלר, עשתה דרך מ-NXT, אתה יודע, עשתה משהו או שניים, ולא יודע, דומיניק? מה, עכשיו הוא היכנסת פתאום למרוא? דומיניק, מה זאת אומרת? הוא עבר, הוא עבר הכשרה בסופלקסיטי יותר מזה. <laughs> יפה, יפה. הוא באמת עבד אחר בספלק סיטי, אבל גם ב-F5 סיטי, אפילו יותר <tstep> F5 סיטי. כן. תשמע, <g leva technical> no, לא יודע. וגם טון בקל, היה לו, יש לו היסטוריה, הכל בסדר. אבל, כאילו, לא יודע, farfetch קצת, שהתחיל להתאבק פתאום ברו, ישר מרו. הבן אדם מסוכסך עם ברוק לזנר, אתה לא מכניס אנשים כאלה ל-NXT, זה ישר למיין main אתה יודע מה, עכשיו שאתה אומר את זה, מת רידל מסוכסך עם ברוק לזנר בטוויטר. והנה הוא עולה למין רוסטאר. בגלל זה העלו אותו <laughs> למין רוסטאר? כן, מעניין. חד משמעית. <laughs> אז אתה אומר, הוא לא רק יתקוף. אתה אומר, הוא יבוא ובאמת יעשה שורינג ויילחם גם נגד רולינגס. אתה רואה את זה קורה בקרוב, או שזה ייבנה במשך כמה חודשים? אגב, עוד נקודה ייצנדר. למחשבה, עוד נקודה למחשבה. ריי מיסטיריו <laughs> קיבל טייטל מאץ' על האליפות ה-WWE, לראשונה מזה אלוהים יודע כמה שנים, בגלל שהוא נכנס לסכסוך עם ברוק לזנר. נכון. עלינו פה על הנוסחה. תסתכסך. בדיוק, אבל עם ברוק לזנר. ש... אולי כדאי שנסתכסך עם ברוק לזנר. אני הולך להסתכסך עם ברוק לזנר, וזה יכניס אותי ל... לפחות למיין איבנט. ואתה עושה את זה עם חולצה של הפודקאסט כמובן. בוודאי, בוודאי. תכין חולצה, <laughs> נדבר. <laughs> אז תשמע, אתה רואה את זה קורה עכשיו? אתה רואה את זה קורה בחודשים הקרובים, או שזה משהו שהולך להיבנות עכשיו תקופה? <laughs> <laughs> אני לא יודע להגיד לך. אני אגיד לך... את דעתי, זה תלוי כמה ה-WWE, כמה הצוות קריאיטיב באמת חם על הרעיון הזה נכון לרגע זה. עכשיו, האופציה קיימת, האופציה קיימת, כאילו, יש להם את האופציה ללחוץ על הכפתוף ולהתחיל את כל העניין הזה. נכון. אבל שאלה, מתי הם יחליטו לעשות את זה? כאילו זה, זה, זה כבר מובן מאליו, דומיניק הולך להגיע ויהיה פה איזה פיוד עם uh, רולינס. אני מאמין שזה לא יימשך, uh, זה לא ייקח עוד uh, הרבה זמן עד שזה יקרה, כן? זה לא, לא יתנו לנו לש, uh, לשכוח מזה, מכל הסיפור של ריי מיסטריו ורולינס. רוצים להשאיר את זה עדיין חם, ברור. עדיין טרי, עדיין כואב. כן, ואני אגיד לך, תן מזה, ברוטוק, אני אתן לך פה את הערך המוסף, רוטוק זה תוכנית שהם משדרים בנטוורק בחינם, לכל מי שרוצה אחרי רו. שאלו את רולינס מה הוא אומר על האיום הזה, והוא אמר ש... שהוא מזמין אפילו את דומיניק להצטרף אליו, כדי להראות לו את הדרך, כי הוא עכשיו צעיר ועצבני, ורולינס רוצה להראות לו את uh, דרכי העולם הנכון, בקאט שלו, לכאורה. <laughs> זה מנהיג, זה מנהיג, זוהי מנהיגות. תשמע, <laughs> אני כבר אמרתי כמה פעמים שאתה הקורי גרייב של הפודקאסט, ואתה ממשיך, כן. אתה לא נופל על מהתדמית. למה מתדמית. שאני אפול? לא הולך לי טוב. הולך לך מצוין. אליסטר <laughs> בלק. Um, ניצח את רולינס שזה מעניין ואז פירקו אותו מכות אבל הוא ניצח את רולינס. וכאילו זה קצת מדאיג אותי כל הסיפור הזה כי זה מרגיש לי כרגע שזה עוד פיוד של המונדי נייט מסייע. שבו רואים את אותו הקרב אלף פעם פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם. בלי שום שינוי משמעותי במה שקורה פה וזה מרגיש לי שאנחנו הולכים לעוד כיוון של פיוד כמו זה שהיה עם אורינס עכשיו יקרת רסלמניה. ת תציל אותי, תגיד לי שזה לא מה שקורה כדי שאני ארגע קצת. או שזה מה שקורה, גם קורה, אם ואז... זה... תשמע, גם אם זה מה שהולך לקרות, מה שאני ממש לא בעדכן, יש לי נחמה קטנה. ואליסטר בלק היא הנחמה. אבל קווין אורנס, עם כל הכבוד לאליסטר בלק, הוא לא מתאבק פחות טוב מאליסטר בלק. אני חולק ו... עליך. ואני אומר במעט... את זה בשידור חי. אתה אוהב את אורנס, אתה הכנסת אותי למחנה אורנס. אני מת על לורנס, אני במחנה אורנס, אני, בא... אני, אני בא... במובילים שם, כן? <laughs> נו. אבל אליסטר בלק... צבא האמת של אורנס. ה... אבל אליסטר בלק זה הדבר הכי טוב שקיים כרגע ב-WWE. מה אתה אומר? ואני עומד מאחורי זה. וואו. תשמע, זה מפתיע שאתה אומר את זה, שזה בא ממך, כי... כי אני... זה כי לא אני מובן מאליו? אומר... תגיד לי. עם כמה שאני עף שוב... עליו כל שבוע? אני יודע, אבל עדיין, קווין אווינס ורולינס, זה גם שני מתאפגים שיודעים לתת חומר טוב. רולינס גם היה הפייבוריט שלי אי שם, אתה יודע, 2014, 2000, אתה יודע, כל אחד והזמנים שלו. אבל של בוא, בוא נגיד לך ככה, אם נגיד בכדורגל, כדורסל בשבילך, משחק העונה היה כל שבוע. כל שלושה ימים כמו ב-NBA, אז <laughs> זה לא, לא היה משחק עונה. לא, רגע, כונה. שנייה, שנייה. קודם כל, קודם כל, מה, ת, אנחנו מדברים עכשיו על מתאבק הכי טוב מכל הזמנים, הוא לא. לא, אני מדבר איתך. אני, ga, נסטר... עצרתי, אני עצרתי גם על המתאבק. עזוב, לא ניכנס עכשיו מה, מה <laughs> המתאבק <laughs> האהוב <laughs> עליי מכל הזמנים. לא, לא, אני אומר... הקרב הכי טוב בכל הזמנים, כי זה מובן שהקרב הכי טוב בכל הזמנים זה אדג' נגד רנדי אורטון. טוב, זה לא קרה. לא, אבל תקשיב, תקשיב, לא הבנת. לא, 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 אבל זה יהיה לא הקרב הכי טוב שהיה. לא הבנת את <laughs> השאלה, אני אומר אליסטר בלק נגד רולינס, אין ספק בכלל שזה קרב מדהים. איפה שלא תשים, גם אם תשים אותו במיין איבנט, לא במיין איבנט של תוכנית. במיין איבנט התוכנית, הוא יהיה קרב מדהים. איך אבל... okay, אני אוהב שמיין איבנט התוכנית זה בדיוק ההפך הגמור ממיין איבנט. נכון. <laughs> <כי> זה... <laughs> <laughs> זה... <laughs> <laughs> זה מושלם. <laughs> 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 אבל מה שאני אומר, זה שאם כל שבוע אתה תראה אליסטר נגד uh, סף רולינס, זה כבר לא יהיה אליסטר נגד סף רולינס, זה יהיה עוד קרב שדי, כמה אפשר. וזה מה שאני אומר. תראה, פה... יש להם את האופציה לעשות את ה... להעביר את הפיוד הזה, נכון. הייתה להם את האופציה גם לעשות את ה... את הפיוד עם אורוינס, נכון, והם בחרו שלא. אני אגיד לך מה מה... מה הדרישות בשביל להעביר את זה, בסדר. יש לנו פה אה, מגוון רחב של מתאפקים שמעורבים בפיוד הזה. אוקיי. גם מאז היה לנו אה, מגוון כזה. ואשכרה גם החזירו את ביק שואו לאיזה קרב שתיים, לא זוכר בדיוק מה זה היה, כן, היה כל ל... מיני לפעמיים ברום. אבל מה שהם, הטעות שהם עשו, ועכשיו נופל לי האסימון, זה שהם פשוט לקחו את כל מי שלוקח חלק ב... בפיוד הזה, וכל פעם מחדש, עשר על עשר, טקטי מאץ'. במקום <laughs> לחלק את זה, פעם אחת זה נגדו, פעם אחת הוא נגדו. היום היה את, uh, ברור האחרון, היה לנו uh, רולינס נגד אליסטר בלק. אוקיי, okay, רול לפני זה, היה לנו uh, אמברטו קריו ואליסטר בלק נגד uh, מרפי. רדי מרפי תיאורי. בדיוק. עכשיו בואו נשחק עם זה. בואו נעשה ששבוע הבא יהיה לנו אמברטו קריו נגד uh, רולינס, ושאליסטר בלק יתערב בקרב, או לצורך העניין שאליסטר בלק יתאבק באחד מהנתינים. ואתה יודע, ואז רולינס נכנס לסיפור, בוא נשחק, בוא נעשה הצטלבויות, לא חייב להכניס ישר, לא כולם חייבים להשתתף, זה לא... אני מבין מה אתה אומר, וזה... אם אתה מחלק, אם אתה מחלק את כל האנשים שנמצאים לך בסיפור בצורה נכונה, אז יהיה נהדר. יש לך את הפוטנציאל למשוך את זה את תקופה, כי יש לך פה כמה אנשים וכמה סיפורים, וזה מצטלב עם זה, שם, זה בגדול, מצטלב עם זה, יוצר לך פיוד אחד גדול בין אליסטר בלק לסט רולינס, יכול להיות נהדר. בגדול, התקופה היא לא כל כך אחד... ארוכה עד, עד בקלש, כן? זה, אפשר, אפשר להחזיק את זה, אני לא אומר שלא, אפשר להחזיק את זה. אני מסכים עם השאלה. השאלה גם, זה חשוב uh, לזכור שזה לא בהכרח ייגמר בבקלש, כן? אני מאמין שפיוד כרגע, פיודים של... Uh, אליסטר uh, בלק לא יימשכו עד uh, מעבר לפייפריוויו הקרוב. אליסטר בלק זה, אתה יודע, בנייה קטנה, פייפריוויו, מנצח, אתה יודע, ממשיכים להחמיא לו על לה, הפוש, שכרגע לא מתקדם לשום מקום, uh, למרות שהוא אני... כן מתקדם, לאט-לאט, שים לב, לאט-לאט Black... הוא, הוא משתתף בקרבו, בפיודים עם אנשים יותר ויותר בכירים. <anto> זה נכון, אני גם לא בטוח אבל שהוא באמת הסיפור פה, אליסטר בלק. אני חושב שהוא חלק מהמוטיבים, אבל אני לא יודע אם הוא הסיפור המרכזי. הוא לא הסיפור המרכזי, אבל הסיבה שהכניסו אותו לסיפור הזה, זה הפוש שלו. לגמרי, צודק, אין מה לעשות, כן? כן. וזהו, אנחנו נמשיך לנושא הרבה יותר מעניין, כמובן, שזה אליפות 24-7, שהיא האליפות הראשית היום בחברה. חיכיתי לזה. <laughs> ארתוף החזיר אותה לידיים שלו אחרי שרוב גונקאובסקי בעצם חתך ל-WWE וחתם שוב ב-NFL, שזה מצחיק כי אתה יודע בנו עליו. לא ראיתי את זה מגיע. <laughs> <laughs> האמת שאני באמת לא ראיתי את זה מגיע, כאילו הוא חתם על חוזה, שזה מפתיע. אתה גלגעגע אליו ממה שראינו ממנו שזה הנחיה מאוד מוזרה של רסלמניה ומה זה? זה היה קופינדרופ. בדרך לזכייה באליפות 24/7? איך דרבי אלן הגיב, אני רוצה לדעת. באמת מעניין. כנראה שהוא לא ראה את זה. רוב הסיכויים, כן. ישן. האם אני אתגעגע אליו? תראה, אני לא יודע איך לענות לך על זה, כי אני אפילו לא זוכר איך קוראים לו. אז אני אגיד שלא, לא... לא, לא יחייב לי כל כך לא לראות אותו יותר. תדע לך שאם היינו אמריקאים, או לחילופין, אם היינו רואים פוטבול אמריקאי, שיש כאלו אנשים שרואים את זה גם בארץ, יותר הם אותה אגב, אז אולי כדאי לנו לעבור אה, נושא, אבל <laughs> בכל מקרה... אה, פה אנחנו נפסיק את הפודקאסט. <laughs> טוב, אז בוא נדבר על ה-WF שאולי בפתח. ונעבור, אה, נתחיל <laughs> <ל> להשלים <laughs> פרקים <laughs> של NFL. <laughs> פרקים. משחקים, <laughs> פרקים. כן. לא, אז אתה יודע לך שאם היינו באמריקה, זה היה נושא של... זה היה כל הפודקאסט, זה היה זה שאל רוב גונקבסקי וההחלטה שלו לעבור וכל ה... אבל זה לא מה שהולך לקרות עכשיו, ובגלל זה אנחנו נמשיך לענף שמעניין אותנו, שהוא סרלוט שניצחה את אסקה בספירת חוץ, אני <laughs> רוצה לשאול אותך, ש... לשאול אותך שאלה אחת. זו שאל ההיררכיה <laughs> שאנחנו מבססים פה? אמנם זו ספירת חוץ, זו לא עצמה נכון? אסקה מאוד תופסים ממנה גם בבקסטייג', גם... הקהל מתים עליה, תכל'ס, אין מה לעשות, זה תמיד יהיה ככה, ובצדק. השאלה אם, אם הניצחון הזה הוא מציג את ההיררכיה שקיימת לנו. יכול מאוד להיות. איך תראה, אתה רואה? תראה, זה משהו... אה, הרי היה לנו כבר... אה, יש את ההיסטוריה בין אסקה לשרלוט, <laughs> ואנחנו זוכרים איך זה נגמר. היסטוריה נפה אפילו. ואני, לא, ואני לא חושב, לא חושב שה-WWE רוצים להסתייג מה... מהדרך שהם בחו"ל את הקרב. שרלוט זאת המתאבקת שסיימה את הסטריק של אסקה. נכון. חשוב לציין. זה... הסטריק הכי משמעותי, באי פעם, חוץ מהסטריק של אנדרטייקר. זה ממש... תשמע, לא, לא משווה את זה אחד לאחד, כן? אבל בואו ניקח לצורך את העניין את האסטריק של טייקר uh, ואת הפיוט שלו עם ברוק לזנר. הרי הם נפגשו אחד עם השני אחרי גם שהאסטריק יסתיים. נכון. ויש את התחושה הזאת שטייקר, סיכוי מאוד לא קטן, כמעט בכל קרב שהוא ייכנס עם לזנר, שכן הוא יפסיד, גם אם זה רק uh, בגלל הפסד אחד. גם אם זה במין איבנט. ההפסד הקטן? בדיוק. טוב, לאשלי, פעם ראשונה, מסיים את התוכנית עם ידו על העליונה, שזה בעצם מעניין, כי זה לא קרה עד עכשיו בפיוט שלו עם דרור מקנטייר, למרות שמקנטייר יצח את MVP הרבה בעזרת לאנה, ולמרות הניסיונות של לאנה להרוס לשניהם כרגע, פריטי מאץ', יותר ל-MVP, אבל בגדול לשניהם. אז, אז הוא, עולה, הוא מסיים את רו עם ידו על העליונה, כשהוא מנסה לחנוק ולאלף את דרור מקנטייר. השאלה אם זו גם הפעם האחרונה שהוא מסיים עם עמדו על העליונה בפיוד הזה. אני מאמין שכן. אני לא רואה... זה, זה ההייסט ת, מורן ת, שלו? תשמע, קודם כל כן. <laughs> אני לא חושב, שגם אם אה, יצא לו עוד איזה רגע כזה של... קוד, יכול להיות גם להיות שאני טועה. אבל אה, בוא, בוא נתרכז בעיקר, את האליפות הוא לא הולך לקחת מדרום מקנטייר. חד <laughs> משמעית, <laughs> אני חושב שאין <ששם> פה <laughs> ויכוח בכלל. זהו, אז... ה... בוא נגיד, ההיילייט הכי מוצלח של בובי לשלי, בין אם זה היה מה שהיה ברוע האחרון, ובין אם זה יהיה משהו שיהיה ברוע הקרוב, לא, לא באמת משנה, כן? זה <laughs> לא, לא ישנה את התוצאה. כן. מה שכן חשוב לציין, זה שזה חד משמעית, הפיוד הכי מוצלח שהיה לבובי לשלי, מאז החזרה שלו. לא, זה, שמע, זה, אני חושב שאין ספק על זה בכלל. הוא עושה עבודה מצוינת, הוא נראה טוב, הוא מאיים, ונתנו לו יריב, שמאוד מעניין להיות מאיים מולו. זאת אומרת, לא פרייר, זה לא פרייר, פאקינג דרום מקנטייר, שהוא מתאבק בפורמה אולי הכי טובה היום בחברה. אז כן, באמת שפיות מצוין בין נשלי למקנטייר, אתה רואה את זה, ממשיך בצורה יותר טובה ממה שראינו עד עכשיו, או שזה ימשיך בקצב הזה, וכך גם, גם ייגמר שזה בסדר. השאלה אם אתה רואה פה עוד כיוון. פוטנציאל, פוטנציאל להשתפר, <מח> תמיד יש, כן? שית, תשמע, אני לא רואה אופציה, אני לא באמת התעמקתי בזה יותר מדי, לחשוב, מה, מה אפשר עוד להוסיף פה כדי שזה יהיה יותר מוצלח, אבל עזוב אותך, אני לא, לא מדבר איתך עכשיו מה צריך לשפר פה, כי אומר לך את האמת, תשמע, אחלה פיוד. אני, אני מבסוט מהפיוד הזה בשבילה שלי, מקנטייר, כל מה שהוא משתתף בו זה זהב. תשמע, צריך להרים. צריך להרים, צריך להגיד שאפו ולהתקדם הלאה. לגמרי. אז בואו באמת להתקדם הלאה, וכשאתה אומר להתקדם הלאה, אתה מתכוון כמובן לסמקדאון, שקראה פה יותר לאחרונה. ג'ף הרדי, בפרומו מצוין, שיימוס עם קונטרה מצוינת לא פחות, שבה הוא לא נמנה לדבר גם על המשפחה של הרדי, גם על העבר שלו, זה בעצם כל מה שאתה עושה בהיאבקות כדי לגרום לפייס להיות יותר פייס ולהיל להיות יותר היל. שזה מצוין, זה בדיוק מה שאנחנו חופשים פה. ולמרות זאת, שיימוס פירק את ג'ף הארדי ואת כל המגנים שבצד הזירה, שכמובן מגנים מקורונה, כנראה שלא, אבל כן. אנחנו בהתחלה מאוד מאוד ירדנו על הפיוד הזה. מה דעתך עליו עכשיו? האם דעתך השתנתה, האם הוא השתפר, או שלדעתך הוא עדיין לא קשור כל כך מבחינת הדמויות שעושות אותו? תראה, אני אגיד לך את דעתי לגבי הפיוד הזה. הוא לא מעניין באמת? אותי, <laughs> <laughs> הוא, לא, הוא לא עניין אותי מההתחלה, <laughs> הוא לא מעניין אותי עכשיו, אני לא רואה את הפיוד הזה מתחיל לעניין אותי באיזשהו שלב. עם כל, ה... עם כל האהבה לג'ף ארדי, וגם שאמס, תשמע, לא, לא פראייר, כן, שאמס יכול להוציא שואו טוב, אבל לא יודע, זה פשוט לא... אתה לא קונה את זה. אם אנחנו מדברים, אם אנחנו מדברים, אם אנחנו מדברים על פיודים מיותרים, בתקופה הזאת זה הפיוד המיותר. לא רואה בו צורך, לא רואה בו סיבה לקיום. אבל בסדר, לחכות כאילו שזה יסתיים. תשמע, אני לא מצפה גם לאיזה קרב מטורף ביניהם בבקלאש. כן. אני אגיד לך, כן, כן כזה דבר, הולכים פה רחוק עם הבנייה. כן, תשמע, נגיד... יפה, אני אגיד, יפה שג'ף ארדין נותן לזה יד. בדיוק. זה לא מובן מאליו, לא מובן מאליו. אבל אני לא יודע, זה, זה אני, אני מבחינתי זה מרגיש כאילו הם מתאמצים. ולהוציא פה קצת, אתה יודע, קצת לכלוך כדי uh, להעצים את הפיוד הזה. לא, לא עושה לי כלום, לא מדבר אליי. יכול להיות זה רק אני, כן? אבל uh, אישית, שהם יחתכו עכשיו את הפיוד הזה באמצע, בלי קרב, בלי כלום. אני לא אתלונן. אני מבין מה אתה אומר. זה באמת קצת מוזר שהם שמים את כל המשאבים על, על, <laughs> על הפיוד הזה, שהוא באמת... מבחינת חשיבות הוא כרגע כנראה הכי, חשוב, הכי פחות חשוב שיש בסמקדאון, אולי בכלל ב-WWE וזה באמת מוזר שדווקא עליו שמים את כל המשיבים אם זה כאילו ארבעה שבועות של וידאו ארבע שבועות של וידאו פאקג'ים של ג'ו ארדי ואז כאילו לזייף פגע וברח ונהיגה בשחרות וכל מיני דברים כאלו שהם כאילו השקיעו כביכול בטירוף לא באמת אבל כאילו השקיעו יותר ממה שהם בדרך כלל. ולא בשביל הרבה תמורה כאילו זה, זה פיוט מעניין אני כן נהנה ממנו יותר ממה שאני הייתי ממנו בהתחלה אבל הוא כן עדיין מרגיש מאוד רנדומלי. כמו שאנחנו חווים להגיד פה wwe universe במשחקים של wwe. <laughs> <laughs> אז, אז כן אני מסכים איתך בקטע הזה אני כן אוהב אותו עכשיו אני רוצה להמשיך איתך לנושא שהוא מאוד קרוב ללבך. וזה מיז ומוריסון. ומיז ומוריסון בדרך לפיוטים מה זה בדרך לפיוד? בדרך לקרב. אליפות עם ברונסטרומן, והם תוכנית שלמה, יום עשו לו אה, תוכנית מתיחות, עשו לו, אכלת אותה, או פספוסים, שמעתי איך קראו לזה אז. אתה מבין, אתה מבין, לפעמים גם ב-W.W. UNIVERSE מוד, יש הברקות. <laughs> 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 זה, זה לגמרי פיוד משם. <laughs> <laughs> אבל זה דווקא כן, זה, זה, זה לא יודע, זה מוצלח <צורה> כזה. זה היה כיף, זה היה כיף. <Roth> זה אני, זה, זה מי זה, אני נהנה, אני נהנה נגיד, זה מבדר אותי. עם כל הכבוד, גם, אני אעזוב רגע את זה שאני מתלמיז, בלי קשר לזה. תשמע, אני, כן. ואגב, זה גם ה... זה הטייטל שוט הראשון שיש ל... קודם כול למוריסון, מוריסון זה פחות... רלוונטי. רלוונטי, כי מוריסון, כן, מוריסון גם לא היה בעסק תקופה מאוד ארוכה. הפעם האחרונה שהוא התאבק על האליפות היה או ב-2010 או ב-2011, אבל אני חושב שמיז, הפעם האחרונה שהיה לו טייטל שוט, היה גם, אי שם, בתקופה ההיא. נכון, כשהוא היה דמיין דמייני ונטר ברזל לראות, כיף לראות אותו מקבל את זה. היה את הצ'אנס שהוא יקבל את הטייטל שוט עוד נגד ברי ווייט, מה שלא יצא לפועל, לא שזה היה משנה. אבל אני כן שמח לראות אותו מקבל את זה. אני כן רואה בזה סוג של פוש, גם אם זה אה, קרב, אה, אתה יודע, לא קרב מסודר של אחד על אחד, על האליפות, זה סוג של אה, לקדם את, אה, את ברון סטרומן. כן, כמפלצת, כ... אה, כן. בן אדם שלא מספיק לו, אתה יודע, להיאבק בבן אדם אחד, וגם לא באחד האחד על אחד, אלא באמת, תן לו את כל היריבים האופציונליים שיש, שהם יתפסו תקן של מתאבק אחד, וכולם יהיו על בונסטרומן, ובכל זאת הוא ינצח. הקטע המעניין, שגם דיברנו על זה לפני זה, שיש לו עבר לא טוב עם הנדיקאפ מאצ'ס. נכון. לא, אבל רגע, לפני שנדבר על הקרב עצמו, לפני שנדבר על הקרב עצמו, אני רוצה לדבר איתך על ההברקה של מה שהם עשו בסמקדאון האחרון, שפשוט היה מקסים בעיניי, כי אנחנו דיברנו הרבה על הסטריט פרופיטס ועל וייגן ריידרס ועל הפייט שלהם ברו row שיש פה דברים שהם לא רגילים. אתה יודע, לא עכשיו מדברים בזירה וכל השיח הנורא ג'נרי שאנחנו כבר מאוד רגילים אליו תקופה. אלא אפילו, אתה יודע, עם עוקץ שמציסים לו את המים, שוברו לו את השמשה של הרכב, מפילים עליו סליים שהביאו משש טוס. כאילו, אתה יודע, כל הדברים האלו שמאוד מאוד מוסיפים לתוכנית שצריכה לבדר בסופו של דבר. ומאוד נהנתי מזה. השאלה אם, אם ככה אנחנו צריכים לראות את מיס ומוריסון, כי הם, הם עושים את זה כבר תקופה וזו הדמות שבונים להם, והיא הרבה יותר טובה ממה שהם היו קודם. ואתה רואה, רוצה לראות אותנו ממשיכים בכיוון הזה? אני לא חושב שזה שינוי כזה ענק ממה שהיה להם עד עכשיו, אבל בין אם זה מש שינה אותם איכשהו בצורה כזאת או אחרת, פחות או יותר, זה כן עובר מסך, זה כן כיף לראות את זה, אני כן נהנה מזה. מהקטע מה גם ספציפית, בוא נדבר על סמנגדון האחרון, עם כל הפרנקס כביכול שהם העבירו על סטרומן, תשמע, זה היה ענק. זה היה ענק, ואני נהניתי, ואני כל הזמן, אתה יודע, בלי קשר למי זה ומוריסון, זה היה כאילו בסמגון האחרון הם הקשיבו למה שאני אומר לך. ואני אמרתי לך, בברונדס טרומן, אני באמת, אני אוהב את העבודה שלו ואני אוהב לראות אותו מופיע. לא כפייס, אני חושב שהתקופות היפות שלו היו אי שם בפיודים עם רומן ריינס, אתה יודע, בתקופה שהוא היה אי למוצהר, היה הופך לך אמבולנסים, משאיות, לא זוכר עוד מה, בגללו כל העולם קורס. מוריד את כל התפאורה. כן, מפלצת. והנה עכשיו הביאו לו עוד ואן להפוך, ואני מת על זה. הבעלה גם של מיז ומוריסון הייתה פרייסלס. הייתה במקום. כי אתה היית נבהל באותה מידע. זה היה מצוין, זה היה מצוין. זה היה מצוין. זה היה שתי הילדים הקטנים המציקים האלה, ש... Uh, באים לילד הגדול, ומציקים <laughs> והוא פשוט באיזשהו שלב, זהו, אין לו יותר כוח להתאפק, <laughs> ופשוט הורג uh, אותם, <laughs> מחסל אותם, וזה, זה, זה כיף, זה כיף הדברים האלה, במיוחד גם מיס ומוריסון שיודעים להעביר את זה בצורה מצוינת. כן, כן, באמת מתנהגים כמו הילדים האלה שאתה מתאר, וזה מדהים. זה ענק, <laughs> וגם, <laughs> על זה, מת על זה, מת על זה. מגיע להם אליפות. אז בואו בוא נדבר על... שעשו שבוע-שבוע. <laughs> <laughs> בואו נדבר על, על שתי אלופות שאחת מהן יש לה אליפות, ו... ומסתבר שהגיעה לעוד אליפות, שזאת ביילי וסשה, שזוכות בתואר אליפות הזוגות של אנשים. ניצחו <laughs> את אלכסה בליס וניקי קרוס. ביילי היא כרגע ביילי טו בלץ. מה... דבר ראשון מגיע להם? תראה, אה... אני כן מאוד רוצה לסיים עם כל הסאגה הזאת של ביילי וסאשה בנקס. זה, זה חורה לי. אני, אני, אני סופר את הימים כבר לרגע שהתפרץ כבר הפיוד ביניהם. אני, אני אה, בלי קשר לכמה שנמאס לי לראות אותם ביחד, אני כבר מת לראות את סאשה בנקס מחזיקה שוב אליפות. <laughs> זה משהו שכמובן ת'אליפות אה, נשים ולא ת'אליפות כן. זוגות. זהו, שזה כבר קיבלתי, תודה, <laughs> אבל זה <laughs> לא מה <laughs> שאני מחפש. זה, זה בקטע של סאשה בנקס וביילי, וכמובן שביילי כבר, לא ש... תשמע, לא סוד שביילי גם בגימיק הקודם שלה לא הכי עניינה אותי, אבל מהרגע שהחליף הגימיק, הבנתי את החשיבות, לא את החשיבות, את היופי בגימיק ההוא, וכמה שאני, הוא חסר לי וכמה שאני מתגעגע אליו. כי אני באמת, זה כבר יצא לי מכל החורים הגימיק שלה כרגע. אולי זה איזה משהו מנסה שיקרה. אולי, אני לא יודע. אם כן, אז היא עושה אחלה עבודה, כן? שתמשיך ככה. כן. אני באמת מקווה שאנחנו כבר לקראת הסוף, וכמו שאמרת לי לפני שהתחלנו להקליט, שאולי באמת זה מה שהולך, האליפות הזאת שהם זכו בה כרגע, על הטייטל ריין הזה, הפיוד הולך להתפרץ. שהם יפסידו, זאת ההאשמותה, זאת ההאשמותה, לא יודע, יש 20 אלף דרכים איך לגמרי. לסיים את זה. כן, רק שזה כן, יסתיים. עכשיו, יהיה... בחזרה... נקודת הרתיחה של, של כל הסיפור הזה, ומה שיוביל אותנו לפיוט, שכולם... אני משקים. מאוד מקווה. כן, מה אמרתי להגיד? עכשיו, בקשר לאלכסה בליס וניקי קרוס. <laughs> עם כל אהבה לאלכסה בליס. ויש אהבה, ואתה יודע, ואני לא צריך להוכיח את נכון. עצמי. Um, ואם צריך, אני אשים את השיר שעשו על הרינגטון <laughs> um, זה, זה לא, לא נהניתי מהטייטל ריין הזה, לא, הוא לא היה, הוא לא קסם לי, הוא לא... <laughs> בכללי גם, עם כל, עם כל הכבוד לניקי קרוס, כן, אבל כשאלקסה בליס עם ניקי קרוס, היא לא מנוצלת, כראוי. <laughs> כמו, היא, לא, היא לא נחשפת כמו שהיא יכולה להיחשף. זו, זו ב אמירה קשה. כמו שהיא הייתה. זו אמירה קשה ואני עומד מאחור. אוקיי. Okay. אבל זה okay. נכון. זה נכון, ספיר. אתה לא מסכים, מסכים איתי? אני מקשיב איתך מאוד שזה היה ריין מאוד לא משמעותי, ו ואפילו שכחתי שהן קיימות. עזוב את הריין, עזוב את הריין, אני לא מדבר איתך על הריין, אני מדבר על ניקי קרוס ועל אלכסה בליס כטקטים. כן, לא... זה די מרגיש, זה די מרגיש שכל הטקטים הזה בנוי על בחורה מטורפת. AK ניקי קרוס, ושהיא מסתובבת <laughs> עם uh, אחת שפויה, אלכסה בליס. אני לא מחפש uh, שאלכסה בליס תבוא לאזן עם שפיות את ניקי קרוס, זה לא מעניין אותי. כן, אתה רוצה אולי... אלכסה בליס היא בין ההיליות היות היותר מוצלחות שיש היום היליות? בחברה. היליות? דווקא? בוודאי. אוקיי. <laughs> בוודאי. אין okay. פה שאלה בכלל. אתה יודע מה, עזוב את זה גם, אין לי בעיה לזרום תקופה... לא, אתה יודע מה, אני לא מסכים. אני כאילו עם הטענה שיכולה להיות גם פייס, עם כל האהבה שלי עליה. דיברנו על זה עשרים אלף פעם, יש אנשים שיכולים להיות פייס, יש אנשים שיכולים להיות איל, בצורה טובה כביכול. נדירים האנשים שיכולים להעביר דמות גם ככה וגם ככה. נכון, דוגמה קלאסית. אני כן הייתי מחשיב את אלכסה בליס, ب... באנשים שכן מצליחים להעביר דמות מצוינת, אבל אחת, לא גם זה וגם זה. ובתור אילית, היא נהדרת. יפה. והיא בין האיליות היותר מוצלחות שיש לנו היום ברוסטר, בנשים. אתה... אני מאוד רוצה לראות אותה חוזרת, לא לשם. חוזרת לשם אתה רואה אותה חוזרת שם באמת? אתה רואה את זה, תור... זה כאופציה? כדור... משהו שיקרה בקרוב? זה משהו שיכול לקרות כל רגע. הם הפסידו עכשיו את האליפות. היא יכולה בסמנגלון הקרוב, uh, ברוע הקרוב, סליחה, אני כבר לא יודע איפה... באמת הוא... לא ברור כרגע איפה נעמדו. לאיזה ברנד הם כן. שייכים, לאיזה ברנד הם שייכות. Uh, בתוכנית השבועה, uh, בתוכנית השבועית שהם שייכות מניבן. אליה. הקרובה. <laughs> <laughs> uh, שהיא כבר uh, כביכול, ת, ת, תעשה את הבגידה, את האילטרן על, uh, על ניקי כן. קרוס. תנו להם את הפיוד הקטן הזה ביניהם, ככה, אתה יודע, לסיים את זה יפה. ויאללה, תחזירו לי את אלכסה בליס למיין ל... איבנט של אנשים. בחזרה ל... לזהב. לאליפויות, ל... לטופ קארד. כי לדעתי, היא מבוזבזת כרגע. היא מסכים איתך. וכואב מאוד לי לראות אפילו. את זה. מאוד, ובאמת מעניין אם היא, אם היא עוד תצליח להוציא משהו טיפה יותר ממה שאנחנו רואים היום. אני חושב שיש... למה אתה מפקפק? לא ברור שהיא תצליח. אני חושב שזה מצביע מקצועית. צריך, צריך, צריך לא להביא אותה למקום הזה. בדיוק, צריך לשים אותה שם. תביא אותה, תדאג לזה בבקשה. ניסח להם ה SQ. ו... בעברית רק. בעברית. ומפה אנחנו נמשיך לדיינמייט. לפני NXT, אנחנו אחרי זה נדבר על NXT ונעשה גם את ההימורים שלנו ל-NXT, In Your House, שקורה אחרי שהאזנתם לפרק, לפני שהאזנתם לפרק הזה. אז כן, זה כבר קצת מוזר, אבל לא נורא. בכל מקרה, נעשה את זה ככה, בצורה הזאת. כן, לפני זה אז נדבר על דיינמייט כדי באמת להוציא את זה מהדרך. קני כן, אומגה וההנגמן פייג' ניצחו את האבוק וקיפ סביאן. דבר ראשון קרב מדהים. קרב מדהים כמו כל הקרבות טאקטים בדיינמייט, אני חושב שכבר דיברנו על זה פה לא היה לי אלף ספק. אלף פעם. כן, ומיותר, <laughs> מיותר לדבר על זה כבר. <laughs> באמת. וכן, פשוט לכו תצפו. עכשיו, מערכת היחסים של אומגה והנגמן, חייב להגיד, נראית מצוין, אני חושב שכאילו הם, במצב הכי טוב שהם היו בו, מאז שהם זכו באליפות, אתה חושב שההתחממות ביחסים ביניהם בהקפאה? שים לב מה עשיתי שם. יש לי תיאוריה. שוט. אני חושב שפייג' עוד לפני הקורונה, הוא נמאס לו כבר מ... מאומגה. וזה הביא למצב שהתחיל להיבנות פה, עלילתית אני מדבר איתך, כן, לא באמת. הוא לא עובר סתירה בבקשה. נקודה שחשוב לציין. כן. אני מאמין שהוא פשוט, נמאס לו כבר, הוא נכנע כבר מאומגה. נמאס לו לראות את הילד הזה ששותך עליו לידו. ועכשיו, בגלל כל הריחוק הזה בקורונה, אז... אז אתה יודע, הוא קצת כזה, המערכת יחסים הסתדרה ביניהם. אז אתה אומר, וכבר... קרה הפוך. וכבר הוא. כל מה שעולה לו בראש זה לא רק לדפוק לו כבר קלוזליין uh, לפנים. <laughs> זה לחזה, <laughs> אבל בסדר, אל, אל, ת... אל תתפס אותי על קטנות. אוקיי. Okay. <laughs> <laughs> עכשיו, זו תיאוריה כזאת עלילתית. כן, תשמע, זה... בפועל מה שקרה, זה... הייתה קורונה. תוכניות השתנו. <laughs> זה נראה הגיוני, זה נראה זה נראה הגיוני התיאוריה שלך, <laughs> כאילו, <laughs> בקייפים, כי, כי באמת זה, תראה, בקרוא, בגדול מה שקרה זה שזוגות שהיו ביותר מדי זמן ביחד בקורונה, אתה יודע, הם בבעיות עכשיו, וזה מה לעשות, טבע אדם, וזה בסדר, ומאחלים לכולם בהצלחה. פה קרה הפוך, הם לא נפגשו הרבה זמן, <laughs> הנגמן גם לא היה בטלוויזיה, יכול להיות שאתה יודע. הוא חזר להתגעגע וחזר לאהוב, חזר, חזרו לו פרפרים בבטן, זה כנראה, באמת, <laughs> זה הסבר נכון, <laughs> זה הסבר נכון למה שקרה שם. והוא כנראה גם שותה הרבה, אז לא כל כך אכפת לו, <laughs> שזה, שזה גם סיבה. עוד סיבה, אומנם הוא שותה רק חלב, אבל אומגה יצטרף אליו לסיבות שתייה. לערב בירות. כן, פשוט הם שותים חלב, זה כמו אני ואתה. הם התחילו לצאת כבר ביחד. זה כמו אנחנו. כשאני לא שותה אלכוהול ואתה, אתה יודע, שותה, אז אני שותה חלב, אין מה לעשות. זה מאוד הגיוני בבר לשתות חלב. אז אתה אומר שאתה מתאבק המוצלח בינינו. סליחה, דבר ראשון, אני לא חושב שאומגה יותר מוצלח מהאנגמן פי, אני חושב ששנייה מוצלחים באותה מידה. דבר שאני... לא, אני לא מסכים עם האמירה הזאת. דבר שאני חד משמעית, אני כן מסכים שאומגה... אני בוחר להתרחק ממך וזה לא בגלל הקורונה. אני סטרייט אג' ואני יותר טוב ממך. סתם. לך תקעו, תקאווי. אני רוצה להמשיך איתך לעוד בן אדם שהוא סטרייט אג', שלא יודע אם ידעת את זה אבל הוא סטרייט אג'. לפני זה אני אגיד לך שקריס ג'ריקו ניצח את קולט קבאנה. בקרב גם טוב כי קולט קבאנה יודע מה הוא עושה. קולט קבאנה, בום, בום. אבל אני רוצה לדבר איתך על מישהו אחר שהוא סמי גווארה שהוא אגב גם סטרייט-אג' והוא סמי קבאנה סמי קבאנה והוא פאקינג רצח את השיר של ג'ריקו ואני לא מתכוון קילד איט במובן החיובי אני מתכוון רצח את השיר. וזה מוביל לשאלה הבאה האם סמי גווארה הוא הדבר הכי טוב בדיינמייטר. לא. ואני אגיד לך מה הדבר הכי צפן. טוב בדיינמייט היום. נו. <laughs> תקשיב לי טוב. אני מקשיב, טוב. אני מקשיב. הדבר הכי טוב, הדבר הכי טוב שקיים היום בדיינמייט, זה ללא ספק קריס ג'ריקו, שלא שבר את הדמות שלו לאורך כל הכניסה. שסמי גווארה שר את השיר שלו, ווא. שר, אני, אני, גם, אני עוד מרים לו, שר. <laughs> שירה זה לא היה. לא, זה פשוט גדול, והוא אפילו הצליח להעביר איכשהו איזה רגע קטן כזה, שהוא באמת נהנה לשמוע את סמי גווארה שר את השיר שלו. <laughs> ועל זה אני, אני עמדתי באותו רגע שראיתי את זה, ומחאתי לו כפיים, ואפילו הזלתי דמעה, ואני עומד מאחורי זה שאני אומר, שעזוב רגע אה, פרפורמנס, האבקות, הכל, שחקן, השחקן, הגרי מנדלבאום, הכי מוצלח שקיים באבקות בידורית בימינו אנו, זה קריס פאקינג ג'ריקו. אני מסכים, תשמע, תמיד אני מסכים עם אמירות כאלו על גבי קריס ג'ריקו, אין מה לעשות. כריס ג'ריקו, כריס ג'ריקו מראה שהוא מעבר רק לסיבולת אה... לב ורע. <laughs> <laughs> יפה, יפה. יש לו עוד הרבה סיבולות. יש לו עוד הרבה הרבה סיבולות. <laughs> שמע, אני חייב להגיד, לא, בלי צחוק, שסמי גברה, הופך לאט לאט לאחד האנשים שאני הכי אוהב לראות על הטלוויזיה שלי, באמת. וזה לא קשור לזה שנפגשתי איתו. אתה פשוט, ברגע, זהו, באתי להגיד, ברגע שאני שנותן לך רעיון, זהו, אתה עף עליי. אני הכנתי את עצמי בראש. תשמע, חוץ מזה שהוא בן אדם באמת מדהים, ונחמד מאוד, ולגמרי על הקרקע, הוא באמת עושה טלוויזיה טובה. אם הוא כל כך נחמד, למה שלא תעשה איתו את הפודקאסט וזהו? אני שמח על איתו את הפודקאסט. לא, תשמע, אבל הוא באמת... באמת עושה עבודה מדהימה לטלוויזיה שלנו, ואני חושב שמגיע לו. אני חייב להסכים איתך. מגיע לו כל כך הרבה... ייאמר לזכותו, כן. מהרגע שדיינמייט עלול לאוויר ושראיתי לראשונה את סמי גווארה, הוא... עכשיו, אני אישית לא ראיינתי אותו או משהו, אין לי איתו איזה, <אח> אתה יודע, סיפור קורע לב כמו שלך <אח> ולא יש. <אח> כן. אבל uh, אני כן חייב להגיד לך, ואני גם הערתי עוד, כשרק דיברנו על ההתחלה של דיינמייט, על כמה שיש להם uh, את התיקונים שלהם לעשות שם, לעבוד עליהם, הוא, הוא כל כך צמח, ואני כל כך מבסוט לראות את זה. כן. ואני כל כך מאחל לעוד הרבה אנשים את הצמיחה שהוא עובר כרגע, וזה לא שהוא סיים, הוא עדיין מתפתח, והוא רק בתחילת דרכו, אבל... והוא עושה את, ה, את ההתפתחות הזריזה והמטורפת הזאת כבר עכשיו. הוא מיין איבנטר מטורף בעתיד הקרוב, והולך להיות לו, אני באמת מאחל לו ואני מאמין שהולך להיות לו קריירת היאבקות באמת בין המפוארות. מדהים. ואני מסכים איתך מאוד, בכלל אני חושב שהשיפור שה הש שלו, הגרף שיפור שלו, הוא פשוט היסטרי, כאילו אם אנחנו באמת מסתכלים על הייתה הראשון בטלוויזיה ומה שקורה עכשיו, שיפור קולוסלי, כאילו זה, זה לא נורמלי, באמת. ואנחנו נמשיך מהתשבוכות לסמי גבר, גווארה תשבוכות לכוכב צעיר אחר. קודי רודס מנצח את ג'אנגל בוי בקרב האליפות TNT, אני חושב שגם ג'אנגל בוי, מראה פה סימנים לעתיד, נורא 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 מזהיר. כאילו, הוא באמת טוב הילד הזה. ו... ג'אנגל בוי בין הפרפורמרים הכי מוצלחים בדיינמייט, חד משמעית. אני, באמת שנפל לי האסימון בקרב שלו עם... עם uh, קודי. עם MJF. עם MJF, אוקיי. Okay. גם, כן, כן, okay. חד משמעית. בקרב עם קודי זה גם היה נורא בולט. הסיום באמת היה כאילו... שמע... חייב להרים, חייב, ומגיע בוי רגעים כאלה בקריירה. <מכל> ואני מאחל לזה. לו גם רגעים שהוא יחזיק את האליפות והוא ירים את, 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 את היריב שלו מהרצפה, ולא ההפך. אבל שוב, אני, אני מאמין בבנייה כזאת. אני <מסכיר> מסכים. <מסכיר> תן להם להפסיד. תן דווקא לאנשים האלה, תן את הרגעים האלה של ההפסד ושל הכבוד בסוף, אתה יודע, עם, ה עם האנשים שהם, עם כל הכבוד, קצת מעל. ככה בונים קריירה מוצלחת. תשמע, אני אגיד לך מה... לא להביא לי רומן ריינס, שעל ההתחלה קובר את טריפל אייץ, את אנדרטקר, את סינה, את כל העולם ואשתו, ונהיה, יוצר כבר, אתה יודע, קטגוריית ליגת על משלו. ככה נבנים, ככה נבנים. זאת הצורה לבנות עכשיו... עזוב, מייני ונטר, כל בן אדם, כל מתאבק. לגמרי. ככה נבנית קריירה תיאבקו. ככה אנחנו צריכים. על הפסדים, על הפסדים, עם רגעים יפים פה, רגעים יפים שם. וכמובן קרב איכותי, אני לא מבקש יותר מזה. מדהים, סיכמת את זה מדהים, אני, אני רק חושב אישית, שצריך למתג מחדש את כל, כל הגימיק שלו, כי לדעתי זה קצת uh, צלול, לא צלול, רדוד מדי. אני חושב שזה טיפה רדוד מדי, הנוכחי בלי עומק יותר מדי, גם לא עושים עם זה יותר מדי עם כל, ה, עם כל הסטייבל הזה. אפשר לשפר את זה, אפשר לעשות לו שינוי שם, אבל בינתיים הוא, הוא עובד מדהים. במיוחד עם הפיוט עם הגימיק שנתנו לו, ובאמת אני חושב שהעתיד שלו מזהיר, בדיוק כמו שאמרת, סיכמת את זה ממש ממש טוב. אם יורשה לי להחמיא גם לך, אם אנחנו כבר מחמיאים לכולם, בוא נפיץ את החיוביות הלאה, גם אחד לשני. חוץ מזה שאני יותר טוב ממך, עשית פה אחלה. חיכיתי לזה, באמת שחיכיתי לזה. תשמע, אתה מכיר אותי. זה כואב זה להגיד כמה אני מכיר אותך טוב. אתה מכיר אותי המון זמן, אם לא היית מחכה לזה הייתי מתאכזב. ככה, תשמע, לפני שנעבור לטייק אובר, אני רוצה לדבר איתך על ידידנו, שהפך לאחד הנושאים החמים בפודקאסט, טראק מבריק, שלא ניצח את האליפות ה ווייט. עצוב לי שהוא נהיה בין הדברים היותר חמים בפודקאסט, אבל... תשמע, היו לנו תקופות... בקטרה, במובן הרע של הדבר. היו לנו תקופות ששורטי ג'י היה פה הדבר החם, ואין מה לעשות. תשמע, אז פנטזיה... איפה ימי הזוהר עם ג'ינדר מעל, תגיד לי. וואי, ג'ינדר מעל, באמת אגדה. אגדה מהלכת אבל רגע פנטזמה ניצח את דרייק מבריק בדרך לאליפות הקוזר וייט שכבר לא קראו לה לא אינטרים זאת אומרת כבר לא קראו לה זמנית. זה יכול להיות שהיה שם שינוי הם לא ממש דיברו על זה. אבל המנצח האמיתי פה זה דרייק מבריק מבריק שקיבל חוזה חדש מטריפל אייג' בסוף הקרב. אתה התרגשת אני ראיתי ספוילר אז פחות התרגשתי. <laughs> השאלה היא. האם הוא אי פעם פוטר, או שהכל היה וורק אחד גדול, או מה קרה שם? מה אתה חושב שקרה שם? אני באמת לא יודע מה להגיד לך בעניין הזה. מאז שקי... שדיברנו על כל הגל פיטורים שהיה, שלא ניכנס לפרטים, אם זה היה בגלל הקורונה, בגלל ההסתבכות ה... הרבה הרבה סיבות, ה... כן, המון סיבות. היו, כן, לא, לא ניכנס לזה, אבל היה גל פיטורים בסופו של דבר, ודיברנו על זה. ואני באמת רואה את כל המתאבקים שדיברנו עליהם, את כל האנשי צוות גם. לא, עזוב את האנשי צוות, מדבר איתך ספציפית על המתאבקים. שדיברנו על הפיטורים שלהם, <laughs> בצורה כזאת או אחרת הם חזרו. תשמע, זה, זה מצוין, <laughs> כן? ואני <laughs> לא יודע <laughs> איך. <laughs> זה מצוין, זה טוב, זה בסדר. <laughs> <laughs> לא, ברור, לג... אני לא אומר שזה דבר רע. זה סתם... אה... זה מוזר, זה מצחיק. אני לא יודע איך לאכול את זה. <laughs> אני <laughs> לא יודע אם זה היה וורק. אני לא יודע אם זה לא... אני אגיד לך, בוא, אתה יודע בוא נחזור לנושא שלנו, לדרייק מבריק. אני חושב שנעשה לו... בוא, בוא נזרום על זה שזה לא היה וורק, ושזה באמת היה... פיטורים. Uh, הכל רגע אמיתי, והייתי רוצה קצת רגעים אמיתיים כאלה ב... ב-WWE, כי עם כל הכבוד ל... בדיוק. אני חושב שרגעים אמיתיים פה ושם מוסיפים המון. אפילו, אתה יודע מה, אפילו ההכרזה של רומן ריינס על הסרטן שהוא חלם בו. נכון. זה רגעים מאוד מאוד קשים ומאוד יפים גם. זה בונה את זה, זה בונה את זה, זה... כן. בסוף ברור אלף מכניסים לך את הקטעים האלה. צודק. בפרומו. צודק. אז אתה אהבת את זה. עכשיו, הסיומת לקרב, אחרי שאמרתי, בוא נחזור ל... ל... לנקודת התחלה ונשאר באמת ב... ב... במחשבה שכל זה לא היה וורק וכל זה באמת קרה והוא באמת פוטר ועשו לו עול וניצלו את המצב הנורא שהוא נכנס אליו, שהוא איבד את העבודה, מותר להם להשתמש בו בכל זאת. והשתמשו במצב שהוא נמצא בו כרגע, הנפשי, המצוקה, הוא איבד את העבודה, הכל. נעזר בזה בשביל לבנות סטורי, שאפילו לא יבוא לקראתו, כי זה היה מובן מאליו שהוא לא הולך לזכות באליפות. זה נטו לבנות, אתה יודע, קצת רגש בכל הטורניר של האליפות. כן, לגמרי, וזה זה די... ואני יפה, חושב, ואני, ואני באמת ראיתי, ואני באמת ראיתי את זה נגמר בזה שהוא יפסיד. לא יזכה באליפות, יצא, אתה יודע, קצת תשואות מהקהל, לא יותר מדי, אבל אז טריפל אייץ' הגיע. ואז אמרתי, אוקיי, כולה דרייק מבריק, מה, מה, מה אפי, מה, איזה מתאבק פרש כבר וטריפל אייץ', חוץ משון מייקלס, כן? <laughs> <laughs> וריק פלר, ואתה יודע, שמות כאלה. מתי תראה עוד פעם את טריפל אייט ש... מה לחבק. יוצא ככה לחגוג, בדיוק, יוצא לחגוג ככה את הפרישה מה-WWE, בטח לא לדראק מבריק. אוקיי, כן. וזה היה קצת מוזר. ואז קלטתי שהוא מחזיק טופס. שם, בכל זאת הוא הבוס שלו, כן? אין, לא, בסדר גמור, אין בעיה. אבל הרגע הזה, ואתה גם יכלת לראות את זה בעיניים של דראק מבריק, הרגע שהוא פשוט סיים לחבק אותו, והביע לו גם כמה מילות הערכה שם, לא, לא, לא באמת שמעתי מה היה שם. אבל הרגע שהוא פשוט הרים את החוזה, פתח את החוזה, הראה לו, שהוא מציע לו עכשיו חוזה חדש, אגב, עכשיו ב-NXT, ממה שהבנתי, ועד עכשיו הוא היה שייך ל-2 of 5 live. אה, נכון, אוקיי. Okay. שזה נחמד. מעניין, כן. שאני לגמרי yeah. רואה, רואה בזה קידום. האושר שראיתי בדרייק מבריק, באמת, בין אם זה היה וורק, בין אם זה לא היה וורק, זה היה ענק, זה היה רגע ענק, וזה מהרגעים האמיתיים שאני יותר אוהב, בין אם זה היה אמיתי, בין אם לא, ובאמת שמגיע להם שאפו. <אנ> <זה>. <אנ> אני אגיד <אנ> לך מה היה, אני חושב שזה מבחינתי, מבחינתי, את כל העוול שנעשה עליו, בין אם זה היה work, בין אם זה היה אמיתי, הם פיצו עם הרגע הזה. כי בסופו של דבר, מכל הסיפור, אני אזכור רק את הרגע היפה הזה. יפה. ו אתה... ופה, ופה זה נגמר. אמרת יפה, אני כן רוצה להגיד שהוא מטריד אותי קצת שהוא לא קרא את החוזה, יכול להיות שיחתימו אותו על מכירת איברים בצ'אט שנייה. <laughs> לא יודע, יכול להיות. <laughs> <laughs> אז לא יודע, אז חבל, קצת מטריד אותי, <laughs> <laughs> לך <אבל>, תדע, אבל כן. נגלה. <laughs> באמת, <laughs> באמת, באמת אמרת את זה יפה. <laughs> זהו, אנחנו נמשיך לנושא הבא, שזה NXT in your house, שקורה ממש... עוד כמה שעות מרגע הקלטת הפרק בנוהל, כמו שאנחנו אוהבים לעשות, להפתיע אתכם קצת. ואנחנו... אנחנו הפרי-שואו לפרי-שואו. בדיוק, אנחנו אשכרה פרי-שואו לפרי-שואו, אבל זה... אתם שומעים את זה בפוסט-שואו, אז זה פשוט מדהים. זה... זה... אנחנו יוצרים פה תקדים. אנחנו פשוט יוצרים תקדים. אנחנו הפרי-פוסט. אנחנו הפרי-פוסט. מה שמעון, שאולי, מדהים. מדהים. כל הכבוד. אז כן, מה שאנחנו נעשה עכשיו זה נהמר. על nxt in your house על גבי מה שקרה ב-NXT השבוע שזה לא המון אבל קרו דברים בכל זאת. ואנחנו נתחיל עם פין בלור נגד דמיאן פריסט. מי אתה חושב שהולך לנצח שורי? אני אשים את הכסף על בלור הפעם. חשוב לציין שאנחנו לא מעוררים על כסף אמיתי וכל משטר לא נפגע במהלך הקלטת הפרק. אתה סתם אומר את זה נכון כאילו אני עדיין אתה חייב לי את החמישים שקל. כן אז פין בלור נגד אני גם לא כסף בלי כסף. על צדק. על כבוד על כבוד. אני גם חושב שפין בלור ינצח אני כן אוהב את דמיין פריסט. ביותר ממה שאני אוהב את פין בלור כרגע אפילו אבל לא יודע זה כאילו מרגיש קצת under כל הפיוד הזה. לא יודע למה אולי זו תחושה אישית שלי. כן, אני עדיין חושב שפינבאו אורך לנצח. Um, נמשיך לביוט שאני הכי מחכה לו, לקו שאני הכי מחכה לו. אליפות um, צפון ארה״ב, צפון, צפון, צפון אמריקה, כיפלי נגד גרגנו. תשמע, um, תשמע, מאוד מעניין, אני לא רואה את גרגנו מפסיד אחרי ניצחון על צ'אמפה ואחרי שינוי גימיק מסיבי, זאת אומרת הילטרן. אבל מצד שני. אבל מצד שני, פסקינס גלורי, כיפלי הוא בן אדם. גדול, מתאבק מאוד מאוד אהוב פה בקרב הפודקאסט. תשמע, for he is limitless. he is limitless. אין מה לעשות. תשמע, אני חושב שהכניסה שלו, נראה לי כבר אמרתי פה, אני חושב שהיא מהאהובות עליי. ה... בין, כן, חד משמעית, אין פה שאלה אני חושב שאדם קול עדיין מוביל עליו טיפה, בכל זאת. תשמע, אבל השיר... אדם קול בייבי. אם אתה משמיע למישהו, אקראי את השיר שלו. לא, השיר, השיר, לא, השיר חד משמעית ממוצלח יותר. אתה חייב לראות, אגב, הוא... כמו שאתה מכיר אותי, הוא הציע בפלייליסט כבר מזמן. כמובן. ואתה חייב לראות את התגובות של האנשים ברגע שאני אה, אה, נוסע ומסיע אנשים איתי ברכב, והשיר הזה עולה, זה... <laughs> רגעים שתחייב, שאתה <laughs> חייב, <laughs> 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 שאתה תנצור לכל החיים. הייתי בטוח שאתה בא להגיד לי שאתה מזובב עם בוקסה, וכל פעם שאתה נכנס בדלת, אתה שם את השיר הזה. אבל אני שמח לדעת שזה לא. אוקיי, אז בוא נמשיך. אז כיף לי נגד גרגנו. חכה, אתה מכניס לי רעיונות, אולי זה יקרה בסוף. כיף לי נגד גרגנו, מי הולך לנצח? וואו, וואו, בין השאלות היותר קשות שהימרנו עליהן. לגמרי, אני מסכים איתך במאה אחוז. אני אקח סיכון. אוקיי. אני אקח סיכון הפעם, ואני אהמר על גרגנו. זה היה סיכון? אני הייתי בטוח שזה היה פחות סיכון. אני אקח סיכון. אתה חושב שזה היה סיכון? אם הייתי סוכנות הימורים... אני חושב היית ש... אומר שאני אגיד לך, אני אגיד לך עוד שיקול שעכשיו עולה לי, והשיקול הוא שלדעתי, אתה יודע, אנחנו דיברנו מקודם על אדם קול, ואמרת כזה שלדעתך הוא כבר מיצה את עצמו ב-NXT, ואני אגב מסכים איתך לגמרי, כן. חושב שהוא יהיה מצוין, לא משנה איפה הוא יהיה, בין אם זה ב-NXT כרגע בסטטוס הנוכחי שלו, בין אם זה יהיה במיין רוסטאר, בין אם הוא יהיה ב-NXT עם האליפות, בלי האליפות, לא משנה, אדם קול זה אדם קול, ויהיה כיף לראות אותו. ואני אומר לעצמי, קיט לי, לא כל כך רחוק ממנו, הוא גם... עשה לא מעט. נכון. הוא גם אה, עשה לעצמו כבר שם. נכון, לגמרי. הוא כבר עשה הופעות טובות בסבבר סירי. צבר, הוא צבר רגעים, לב... בדיוק, צבר רגעים לקריירה שלו. יש את האופציה כבר, אתה יודע, להגיד לו, לי, תודה רבה. היה נחמד <laughs> מאוד. <laughs> כן. מפה אתה ממשיך ישר במסדרון. במסדרון האדום או במסדרון הירוק, אה, הכחול, סליחה. ירוק זה מעניין, ירוק זה מיין איבנט? הירוק, לא, הירוק, הירוק זה לערב הסעודית, זה, זה בדרך. תשמע, אני כן חושב שגרגן ינצח בהתאם למה שאתה אומר פה. אני רוצה שכיפלי ינצח, אני חושב שגרגן ינצח, וזה מאוד הגיוני, לדעתי. מצד שני, אני הייתי חייב להגיד גם, שלא מצד שני, אלא עוד לחזק את הדעה הזאת. אנחנו כן קיבלנו הרגע גימיק חדש לג'וני גורגנו. משמע סיכוי קלוש ש... פשוט לו על זה עם הפסד, ישר, ישר בעיה. בדיוק. בין אם זה עם הפסד ובין אם זה להעביר אותו ישר, כשהוא עוד לא הספיק לעשות כלום עם הגימיק הזה ב-NXT, ישר להעביר אותו למיין אוסטר, כי בוא, אני חושב שאם... אני חושב שהבן אדם שיפסיד בפיוד הזה... זה הצהרה על כך שהוא סיים את דרכו ב-NXT, והגיע הזמן לעלות כבר למיין רוסטר, יכול להיות גם אני טועה. אבל אני חושב שאם אנחנו שואלים מי uh, כרגע, מי בסטטוס לעלות למיין רוסטר ומי לא, אז כית' לי למיין רוסטר, וג'וני גרגנו ימשיך לעבוד על הגימיק החדש שלו ב-NXT. כן, נראה שזה באמת הכי הגיוני. ורוב הסיכויים עם האליפות uh, צפון אמריקאית. וזה יהיה כיף, זה יהיה כיף לראות, למרות שאני אוהב את כיף לי. ואנחנו נמשיך לצ'מפה נגד קריון קרוס, שגם הוא דמות חדשה, ולכן אני חושב שההימור פה הוא מאוד מאוד פשוט. אני כמובן מהמר על קריון קרוס, איפה אתה עומד? אני איתך, עם כל אהבה לצ'מפה. אני חושב ש... אני גם חושב, אנחנו מדברים פה, אתה מבין, הקטע שאנחנו מדברים פה באמת על הוותיקים כבר היום ב-NXT. כן. שכל רגע יכול להיות כבר הרגע האחרון שלהם, למרות שמצד שני אני באמת אה, רואה אותם אה, לא רוצים לעזוב את הנקסטי, אבל אה, סל אבי. כן, צריך להתקדם, אין מה ואני, לעשות. ואני ו... גם פה בסיפור הזה... Uh, יכול לראות uh, שמדובר, ב... אם לא האחרון אז ב... מן הסתם בין הקרבות האחרונים של uh, צ'אמפה ב-NXT. ואני בעד לגמרי, כי גם הוא, אני חושב שהגיע כבר לתיקה שהוא צריך להגיע אליה, שבר אותה, בנה חדשה, איך שתרצה לקרוא לזה, um, והגיע הזמן, הגיע הזמן להתקדם, ואנחנו, אני חושב שזה באמת הקרב האחרון שנראה שלו ב-NXT, אם לא בין האחרונים, כמו שאמרת. אז כן, קארן קוס זה ההימור שלנו, ואני מבטיח איתך ברשותך, אני קרב אנשים, שרלוט פלר, נגד ריאה ריפלי, נגד איו שיראי. אממ, כן. קשה לענות על זה. אני לא... יכול. Uh, a... אני אגיד לך כזה דבר, כשאנחנו... Uh, כשהקרב יסתיים ואנחנו נראה איך הוא, uh, באיזה צורה הוא יסתיים, מי תנצח בקרב הזה, אנחנו נדע כמה לקורונה הייתה השפעה על כל הבנייה כן. שהיה לריה ריפלי ול... ולשרלוט פלר. והאם מההתחלה תוכנן שריה ריפלי תפסיד את האליפות לשרלוט פלר בראסלמניה, או שזה קרה רק בגלל הקורונה? ואני חושב שאם עכשיו אנחנו קיבלנו בחזרה את ריה ריפלי, אחרי הפסקה ממושכת בגלל הקורונה, והיא תקבל בחזרת האליפות, משמע שרלוט פלר לא הייתה אמורה להיות היום אלופת NXT, <מקי> שזה יהיה נחמד לגלות. אני אישית, אני אישית מאוד נהנה מהריין הזה של שרלוט, אני חושב שהיא עושה עבודה מצוינת, בדיוק מה שהיא צריכה לעשות, um, כי אלופת, לגמרי. כאלופת NXT שהיא בעצם, אתה יודע, לא, לא מ-NXT, היא מופיעה בכל שלושת הברנדים ובכולם היא עושה את, את אחד הקרבות הכי טובים בערב שבו היא נמצאת. Um, עם זאת, אני חושב שזה קרב טריפל פרט מסיבה מסוימת, והסיבה הזאת היא כדי שריה ריפלי תצמיד. את אי או ולא את שרלוט פלר, ובעצם שרלוט פלר לא, לא תפסיד, אבל תפסיד את האליפות. ככה לא פוגעים באף אחד, ונור no אני חושב שאפשר להסכים שמי שהולך להיות מוצמדת בקרב הזאת, תהיה אי או שיריי. אני מסכים, כן. ויהיה מצחיק מאוד לראות בסוף את אי או מנצחת בקרב <laughs> הזה. תשמע, <laughs> <laughs> אם זה היה עיקר ראשי, די, הייתי אומר לך שכן, כי אני... וזה לא, לא מנותק מהמציאות, כן? זה... כן, לא, תשמע, אני חושב שיש להם סיכוי לכולן, אני חושב שהסיכוי הכי, הכי, הכי פחות משמעותית הוא או לאי שיראי, ראי ריפלי ושרלוט, אני הייתי נותן להם חצי-חצי באחוזים שנשארו, אני כן הולך על שרלוט פלר, שלדעתי זה הימור מאוד מאוד מעניין, כי לדעתי היא עוד לא סיימה את, את העבודה שלה כאלופת הליקסטי. מצד אחד אני יכול להסכים עם זה, שיש לה עוד uh, מה לתת בריין הזה, אבל מצד שני, אני גם מנסה להסתכל מנקודת מבט של הקריאייטיב, ואולי uh, הם רק מחכים כבר להחזיר אותה פול uh, טיים בחזרה למיין רוסטר. יכול להיות. ולא להימרח על האליפות uh, ב -NXT. אז זה גם uh, שיקול שאני לוקח בחשבון. ועל מה אתה אמר בסוף? ואתה יודע מה, אני אמר ואני אמר, uh, ואני אלך עם השיקול הזה, ואני אומר שכן רוצים להחזיר כבר את שרלוט בחזרה למיין רוסטאר, ואני אלך על יושי ראי, שיראי. לא על אי או סליחה על ריפלי. מבטעת אותי, הייתי בשם. אני אומר לך, זה סימן, זה סימן, זה סימן. בסוף כמה שאנחנו מדברים על זה, בסוף אי או שיראי תיקח ואנחנו נהיה מושפלים ולא נדבר על זה. אנחנו כמובן שלא נדבר על זה, כי כל פעם שאנחנו טועים, אנחנו פשוט שוכחים שזה קרה. אדם קול, נגד ולווטין דרים, אם ולווטין דרים מפסיד, הוא לא יכול יותר לאתגר את אדם קול על האליפות. תשמע, אנחנו כבר הימרנו נגד אדם קול. זה לא כזה נורא, כן? זה מאוד הגיוני. סך הכל אומר שהוא יחכה, הוא יחכה שמישהו אחר ייקח את האליפות, ואז הוא ייאבק עוד פעם. תשמע, זה כאילו, זה כאילו, וואו, עשו יופי, זה כאילו ישבו בבקסטייד של נקסטייד, וואו, איזה יופי עשו לקודי, וזה, בוא נעשה את זה רק על מאפן. <laughs> אז כן, אני... איי, לגמרי. הרבה אנשים התעצבנו עכשיו על האמירה הזאת, שזה עליך. אבל כן. <laughs> <laughs> אבל זה נכון. כן. תשמע, בסדר, אני, אני חושב שכבר... כבר המרנו נגד אדם קול. אני אגיד לך את האמת, אני לא הולך להמר נגדו שוב, במיוחד לא במצב הנוכחי, אני חושב שכשהוא יקודם לאור הסטאר הראשי, כמו שאמרתי פה אלף פעם, זה יהיה כשיהיה קהל. אני לא יודע מתי יהיה קהל, כי כרגע בארצות הברית, סוף העולם, אפוקליפסיה, אבל כן, אני חושב שכשיהיה קהל, זה היום שבו הוא יבוא לרוסטר הראשי, וזה היום שבו הוא הפסיד את כרגע, לא רואה את זה קורה. איפה אתה? אני איתך בדעה הזאת. יפה, תשמע, סיכמנו טוב, סיכמנו טוב, אני חושב. בוא נראה, אנחנו נגלה עוד כמה שעות בדיוק מה, איך התפתחו האירועים. מטייק אובר שצריך להיות מצוין, לדעתי, לפחות אולי ה-PPV מהטובים שהיו ל-WD מחורית דלתיים סגורות. אתה מחולק איתי את הציפיות האלו, או שאתה קצת מקרר? אני איתך. יאללה. באיזשהו במים. יאללה, תודה רבה, שאולי. באהבה. אז בדרך שאני כבר מודה לך, אני מודה לך גם על הפרק הזה, אז תודה רבה לשאולי גרצנשטיין. על דבר, אני מחכה כמובן לתשלום, איך בפייפל? מה סגרנו בסוף? יונה דואר אני שולח לך. יונה דואר, בסדר. תודה רבה. לפרפלפאנל.קום, הלאה. מוזיקה. אני רוצה להזכיר לכל מי שמאזין לנו עכשיו, אנחנו דבר ראשון מצטערים, שלנו בשגרת יום הראשון שלכם, כמו שאתם רגילים. אנחנו נחזור שבוע הבא ליום ראשון, עד ששאולי ידפוק אותנו שוב. בנוסף, אני ממליץ לכל מי שמאזין לנו, להמליץ לנו על אחרים, ממליץ לכם להמליץ, זה עוזר לנו מאוד. אני לא ממליץ, אני מכריח, אבל כאילו. שאולי פחות עדין. כן, זה עוזר לנו מאוד, זה נותן לנו את הכוח להמשיך וליצור בשבילכם, אז תמליצו לכל מי שצופה ברסטינג ולא מאזין לנו, אנחנו אחלה מהדורה שנייה, קחו את זה בכיף. בנוסף, לעשות לנו לייק בפייסבוק, לעקוב בספוטיפיי, או באפל מיוזיק, או בדפדפן, או ביוטיוב, איפה שאתם מאזינים. איפה שאתם יכולים לעשות לייק, תעשו לייק, איפה שאתם יכולים לדרג, תדרגו. מאוד מאוד אה, אוהבים את הדירוגים ואת התגובות שלכם. אם אתם רוצים ליצור קשר, יכולים לשלוח כמובן הודעה לפייסבוק שלנו, אנחנו עונים לכולם. אה, זה בגדול. שכחתי משהו, שאולי? לא, אמרת הכל. סבבה, תהיו בריאים. אפשר לסיים את זה. שימו מסכות. בריאות זה חשוב. אנחנו הולכים לישון. אה, נכון, שאולי? זה מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו? אני יודע, בוא נראה איך יזרום הערב, לא יודע. אני הייתי ספיר אברהמי, ואנחנו ניפגש בפרק הבא. למה אתה אומר, אני הייתי ספיר אברהמי, אתה גם עכשיו נשארת ספיר אברהמי, זה היה מעוטר קצת, בסדר.